שלום, שמי אלי אזרחי, אני בן 44, אני המנכ"ל של המפעל. המפעל עוסק בייצור ריהוט למוסדות חינוך וריהוט משרדי לעסקים. אנחנו מייצרים כיסאות, שולחנות, ארונות. המפעל מעסיק 100 עובדים, קיימת שכבת עובדים שעובדים כאן למעלה מ-30 שנה. התחילו כאן כנערים צעירים ועדיין עומדים באותה עמדה ועושים את אותה עבודה ברצפת הייצור. באמצעות הסוכנות לעסקים קטנים ובינוניים קיבלנו מימון ליווי בתהליך פיתוח מוצרים חדשים, תהליך שהתחיל והגיע לכדי ייצור סדרתי של המוצרים תוך פחות מ6 חודשים. אחת המשימות שלקחנו על עצמנו היא לעשות את הדברים קצת שונה. עד היום התרגלנו לראות ריהוט חד-גוני אפור כל מוסדות החינוך. אנחנו מכניסים צבעים שונים שלא היו עד היום, צורות שונות, כדי להכניס קצת שמחה בתוך אותם מוסדות שלא השתנו עשרות שנים. עסק קטן או בינוני? פנה אלינו, הסוכנות לעסקים קטנים ובינוניים.